חמישי הגיע והסניף כבר רותח, נכנסים מאחורה כי אף פעם אין מפתח, בסל אליהו כי הוא הרגע התקלח. רפפפפפה, ההורים התעצבנו, זה ממש לא בסדר, מיסים, אוכל פיצות ומרשל בסוודר, גרים חושבים כולים ועוקצים לנו עוד חדר. רפפפפפה, אצלנו בחודה, כל חניך כל חניכה, צובעים קירות ואנשים, סניף קדומים טירוף חושים, אצלנו בקדומים, סוטלים בחדר מדריכים, וכל מדריך על זה לחוץ, אתה חניך אתה בחוץ, כולם בטירוף כי באנו. דידי, מלכה, טולי, ינקה, אורק, שייקה, וואלה ככה זה אצלנו. אישה, שחר, שטטמן, יונדה, מולק, וואלה ככה זה אצלנו. כל הסניף במלחמות, נשמע אותי מנצקיות, זוקים הכל על הבנות, כי וואלה ככה זה אצלנו. יא בבית, כולם מוזמנים לכאן, מוכרים פה חמצוצים עוד משבט נאמן. וואלה ארי לא רגוע, כבר שבוע הוא יושב ומתמרמר. איך הוא אוהב, בתקרה יש חור ובשירותים את ג'יפה לא יהיה מזגן, למרות שהמועצה הבטיחה הדיעה קומונרית איתו תחריטן, אם איכות זה הבסיס נקדומים הוא המזכ"ל. יש לי גרון צמוד כבר לא יכול לדבר, עבר כבר חודש לא רוצה שיגמר, חניכים שעה קודם מחכים רק בשבילי, סניף קדומים הוא הבית שלי, אצלנו בחודה, כל חניך כל חניכה, צובעים קירות ואנשים, סניף קדומים טירוף חושים, אצלנו בקדומים, סוטלים בחדר מדריכים, וכל מדריך על זה לחוץ, אתה חניך אתה בחוץ, כולם בטירוף כי באנו. אורי, גרובס, אלה, דריה, עדה, ניתן, וואלה ככה זה אצלנו. נטע, משה, רויה, אחות של שגן, וואלה ככה זה אצלנו. כל הסניף במלחמות, יש בעלות עם מנצקיות, זוקים הכל על הבנות, כי וואלה ככה זה אצלנו. הלל, עמית, רינה, דניאל ועידן, וואלה ככה זה אצלנו, מתנאל, טאי, רנן, מוריס, ליאון, וואלה ככה זה אצלנו, כל הצוות בעניין, היום שוברים את הבניין, כל היום מחר נשען, כי וואלה ככה זה אצלנו.